15 מיליארד דולרים בעשר שנים. זהו היקף הסכם הייצוא שנחתם אמש בין חברות הגז הישראליות לחברת הגז המצרית. מדובר במאות מיליוני דולרים שיגיעו ישירות לקופת המדינה. למעשה, 60% מההכנסות ממכירת הגז הטבעי ישולמו כמס, זאת על פי מתווה הגז שגובש בין החברות למדינה. בעניין הזה אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאמיר פוסטר, מנהל אסטרטגיה ומחקר באיגוד תעשיות מחפשי הגז והנפט. ערב טוב, אמיר. ערב טוב. אני חושב שישראל לא מבינה, ישראל הציבור אני מתכוון, לא מבינים עד כמה נולד לנו פתח של זהב מתחת למים. אתה צודק לחלוטין, ואני חושב שגם מדווה הגז בסופו של דבר הוציא פה את משק הגז הישראלי מהקפאה, ואנחנו רואים שמאז שמדווה הגז עבר, לוויתן נכנס לפיתוח, נמכרו מאגרי קריש ותנין, ואנחנו כבר מתחילים לראות שיש איזושהי תחרות שנכנסת לשוק. נחתם הסכם ייצוא היסטורי עם ירדן, הסכם ייצוא היסטורי שני עכשיו עם מצרים. מדובר על ייצוא של גז בעשור הבא של כעשרה BCM בשנה, שזה במונחי חבית נפט, זה 61 מיליון חביות נפט, תכולה אנרגית של 61 מיליון חביות נפט. ממדת ישראל, מי היה חולם על זה לפני עשור? אז צריך להגיד, קודם כל זה תוצר של התפתחות טכנולוגית, שהביאה לכך שלא רק גילינו, אלא גם יכולנו להוציא את זה ולהשתמש, להפיק את זה לשימוש. הפקה ממים עמוקים. והדבר השני, ישבתי שבוע שעבר עם גורם בכיר בחיל הים, שנתן הרצאה מרתקת על מאגרי הגז, ועל בכלל פיתוח הנושא הזה, והוא הסביר שהמשק בישראל הפך להיות מאוד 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 תלותי בסיפור הזה. אבל צריך גם להגיד באותה נשימה שזה לא לכל החיים, זה מוגבל. עשרות שנים אמנם, הדור שלנו יצטרך לשאול את השאלה אחר כך מה קורה הלאה. ואני רוצה לשאול אותך האם נכון בכלל שאנחנו מפיצים את זה ומוכרים את זה, למרות שאנחנו מקבלים על זה הרבה מאוד כסף? תראה, התשובה היא מאוד מאוד פשוטה לפי דעתי. בוועדת צמח קבעו ש-540 BCM של גז טבעי יישארו קבועים לשוק הישראלי. זה מתוך 1,000 שכבר נמצאו. זה ל-40, אולי 50 שנה, נכון. בהנחה שימצאו משהו גם בדרך. אבל חוץ מזה, יש פוטנציאל לגילוי של יותר מ-2,000 BCM נוספים במים הישראלים, ולפי דעתי, מדינת ישראל צריכה לפעול כדי שיבואו חברות ויגלו את הגז הזה. עכשיו, נכון שמדינת ישראל הולכת ונהיית יותר תלויה בגז טבעי, אבל שוב פעם, בזכות מדווה הגז, יהיה לנו לא רק מערכת אחת שמפיקה גז, אלא שלוש מערכות בלתי תלויות, קריש תנין, לוויתן, תמר, החל מתחילת העשור הבא, זה נותן לנו בטיחות ויתירות אנרגטית שלא הייתה לנו מעולם, כן. להסתמך על מקור כן. אנרגיה שהוא זול ונקי שלנו. מתי נרגיש את זה בכיס שלנו? תשמע, קודם כל מחירי... למרות שצריך לומר, אנחנו כבר מרגישים את זה בכיס שלנו, מחירי החשמל ירדו ב-20% כבר כן. מאז שזה נכנס. גם הדלק. עכשיו, מאז שהתחיל תמר, עשיתי את החישוב הזה לא מזמן, על סמך נתונים רשמיים של הממשלה, חסך למשק הישראלי במונחי אנרגיה, 36 מיליארד שקל, זה אומר חיסכון של מיליארד שקל בחודש. מיליארד שקל בחודש המשק חוסך רק באנרגיה. עכשיו, לזה מוסיפים גם את הנושא של צמצום זיהום האוויר. זה 9 מיליארד שקל נוספים בתקופה מאז שהתחיל תמר. לא מדברים על זה מספיק. אמיר פוסטר, אין ספק, כמו שאמרנו בפתיח, ישראל לא מבינה עד כמה מכרה זהב צומח לה מתחת למים. תודה רבה לך שבאת. תודה רבה. תודה.